חדשות ספורט יום רביעי 19 באפריל, היום בשעה 21:45 משחק גומלין רבע גמר ליגת אלופות, שידור בערוץ 2, ברצלונה מול יובנטוס. במשחק שהיה באיטליה ניצחה יובנטוס 3-0 את ברצלונה, היום משחק הגומלין כאמור 21:45, שידור בערוץ 2, רבע גמר ליגת האלופות. במשחק שהיה באיטליה ניצחה יובנטוס 3-0 משערים של דיבאלה דקות 7 ו-22, קייליני דקה 55. במשחק נוסף בגומלין של רבע גמר ליגת האלופות שהיה היום, מונקו מול דורטמונד. במשחק שהיה בגרמניה ניצחה מונקו 3-2, היום יהיה משחק גומלין 22:45, שידור ספורט 5. אתמול העפילה ריאל מדריד ואתלטיקו מדריד לחצי הגמר. ריאל מדריד ניצחה אחרי הערכה 4-2 את ביירן מינכן. בתום 90 דקות ביירן מינכן ניצחה 2-1. לריאל מדריד כבשו אתמול רונלדו דקות 76, 105 ו-110, וכמו כן כבש לריאל מדריד אסנסיו דקה 114. לביירן מינכן כבשו לבנדובסקי דקה 53, רמוס שער עצמי בדקה 77. בדקה 84 הורחק שחקן ביירן מינכן וידל. בסיום ריאל מדריד העפילה לחצי הגמר אחרי ניצחון בתום הערכה 4-2 על ביירן מינכן. כאמור בתום 90 דקות הובילה ביירן מינכן 2-1 והייתה הערכה. במשחק נוסף שהיה אתמול ברבע גמר ליגת אלופות, משחק גומלין, העפילה אתלטיקו מדריד לחצי הגמר אחרי שבאנגליה לסטר ואתלטיקו מדריד נפרדו בשוויון 1-1. סאול העלה את אתלטיקו מדריד ליתרון 1-0 בדקה 26 וג'ימי ורדי השווה בדקה 61. כאמור אתלטיקו מדריד העפילה לחצי הגמר ולסטר הודחה. כדורסל אתמול היה האולסטאר הישראלי ונבחרת הישראלים הפסידה לנבחרת הזרים 127-139. אתמול בסדרות רבע הגמר ביורוליג ניצחה צ'סקה מוסקבה את בסקוניה 98-90 במשחק הראשון בסדרה, וצ'סקה מוסקבה עלתה ליתרון 1-0 מול בסקוניה בסדרת רבע הגמר ביורוליג. סדרות רבע הגמר ביורוליג התחילו אתמול. במשחק נוסף שהיה אתמול ברבע הגמר ביורוליג בסדרות שהתחילו אתמול, משחק מספר 1 בסדרה, הפסידה פנתינייקוס 58-71, הפסידה פנתינייקוס 58-71 לפנרבחצ'ה אולקר. אני חוזר לפנרבחצ'ה אולקר. בפנרבחצ'ה אולקר, בזכות הניצחון חוץ 71-58, עלתה ליתרון 1-0 בסדרה. היום בסדרות רבע הגמר ביורוליג, משחק מספר 1 שימשכו היום, אולימפיאקוס תשחק מול אנדולו 0, וריאל מדריד מול דרוש אפקה בסדרות רבע הגמר ביורוליג, משחק מספר 1 בסדרה. נחזור לכדורגל, תוספת לנאמר לסרטון זה. קבוצתו של תומר חמד ובירם קיאל העפילה לפריימרי ליג ברייטון, מזל טוב לקבוצה הזו, היא העפילה לפריימרי ליג, קבוצתו של תומר חמד ובירם קיאל, המון מזל טוב לקבוצה הענקית הזאת ברייטון שהעפילה לפריימרי ליג, מזל טוב שיהיה להם. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.